נושא חדש, והוא איך להוסיף תמונות לעמוד שלנו. אז קודם כל, תזכורת, כשאנחנו רוצים ליצור עמוד חדש, לוחצים קודם כל פייל, אופן פולדר, פותחים את התיקייה, וכדי ליצור עמוד חדש, קליק ימני על שם התיקייה, New File, נותנים שם כלשהו עם סיומת HTML חובה, וכדי לרשום, כדי בעצם שנוכל לקבל את מבנה העמוד, תמיד רושמים HTML, ואז מופיע כל המבנה של העמוד. עוד מעט נעשה את זה ביחד. אבל לפני זה אני רוצה שנוריד איזושהי תמונה, כדי שנוכל לשמור אותה בתיקייה של הפרויקט שלנו, ואז נוכל גם להשתמש בה. אז קודם כל אני הולך למקום שהכי טוב להוריד ממנו תמונות, שזה גוגל. פעם אני אכנס לגוגל תמונות, ונחפש תמונה נניח של כלב, רשמתי דוג. אם אני רוצה לוודא שאין איזה זכויות יוצרים, אני אלך לכלים, זכויות שימוש, ושם Creative Commons, זה תמונות שאפשר להשתמש בהן, תמונות חופשיות. איך התמונה הזאת? קליק ימני, שמור תמונה בשם. אני שומר את זה עכשיו בתוך התיקייה שלי, בתוך התיקייה תכנות אתרים. אז אני שמתי בקונן C תיקייה, קראתי לה אתרים, זו התיקייה שלי, ובתיקייה הזאת אני רוצה לשמור את התמונה. מה שחשוב, תתנו לה שם קצר, כי את השם הזה צריך להקליד אחר כך. אני פשוט אקרא לה בקצרה דוג, סייב. Okay, שמרתי תמונה, שמרתי אותה בתיקייה של הפרויקט, ועכשיו אני הולך לפתוח את הפרויקט באטום ולראות אם אני רואה את התמונה שם. אז אני נכנס לתוכנת אטום, אני עושה קודם כל פייל אופן פולדר, לפתוח את התיקייה שלי, הנה התיקייה, קודם C אתרים. הנה מה שעשיתי שיר קודם, כותרת ראשית, נאמר שום פה H2, צריך להיות H1, כותרת ראשית, פסקה, כותרת משנה, עוד כותרת משנה ועוד כותרת H3, כותרת תת משנה מתחת התחביבים, זה מה שעשינו עד עכשיו, זה מה שאנחנו יודעים. עכשיו אני רוצה למטה, להוסיף תמונה, תמונה כלשהי, למשל, סתם אני יכול לכתוב בתחביבים, חוץ מספורט, להוסיף גם תחביב שהוא כלבים, נגיד, בואו נמחק את המילה ספורט, נכתוב כלבים, ואז מתחת לכותרת הזאת של כלבים, פשוט להוסיף תמונה של כלבים. Okay, אז פה אני רוצה להוסיף תמונה. קודם כל, אם תסתכלו מצד שמאל, יש לנו כאן את התמונה. רואים dog.jpg, זו התמונה שהורדתי. ברגע שהורדתי אותה, היא מופיעה לי בתיקייה, אם אני נלחץ עליה פעמיים, אני יכול גם... אני לא רואה אותה כרגע כי זה לא בדיוק תוכנה לעריכת תמונות, אז אני לא כל כך יכול לראות את התמונה כרגע, אבל היא כן מופיעה פה. לפעמים גם נוכל לראות אותה, כרגע לא רואים אותה. אבל המטרה שלי זה בעצם לשים את התמונה הזאת בתוך העמוד. בשביל זה יש טאג, טאג מיוחד שאיתו שמים תמונה שנקרא טאג אימג' IMG. כל מה שצריך לעשות זה להקליד IMG, ואז בתוך השורה הזאת יש מקום שבו צריך לרשום את שם התמונה. אז אני רושם IMG, באנגלית, לוחץ Enter, מופיע לי כאן SRC, קיצור של Source, מקור. פה, בין המרחבות האלה, צריך לרשום בדיוק, אבל בדיוק את השם של התמונה. dog.jpg. תראו שאתם לא טועים בשום דבר, בגלל זה אמרתי לכם לעשות שם קצר שאתם שומרים בתמונה. dog.jpg, בדיוק כמו שרשום פה, רשמתי כאן. אם אני רוצה שהתמונה לא תהיה גדולה מדי, אני יכול פה לעשות רווח. שימו לב, אני עושה את זה מיד אחרי המרחבות, ורושם width. ואז אני יכול לרשום באחוזים כמה, מהי הגודל שלה ביחס לעמוד. בוא נעשה נגיד 25%, ואז היא לא תהיה מאוד ענקית. שימו לב שאת ה-25% רשמתי פה בין המרכאות, תמיד ככה צריך לעשות. אל תשארתי ריק, הוא כרגע לא מעניין אותי. זהו, זה כל מה שעשיתי. בוא נעשה פייל סייב, ונכנס לכונן C, לתיקייה שקראתי לה אתרים. נחפש אותה, אוקיי, מופיע לי פה למטה, עושה את זה לפי שם, אז אני רואה בישר, אתרים, אוקיי, זה העמוד שלי, אני אכנס אליו, וכמו שאתם רואים, יש לנו כאן את הכותרת הראשית, מה שעשינו, כותרת משנה, פסקה, והנה התמונה, התמונה מופיעה פה, דרך אגב, אם לא הייתי עושה את ה-width 25, הייתי משאיר את זה ככה, בגודל המקורי, ועושה שמירה, כל הנראה היא תהיה מאוד גדולה, בוא נראה, ככה היא נראית, אם לא הייתי מקטין, אז כדאי באמת להקטין את התמונה, בעיקר שזה תמונות גדולות, כי זה לא נראה משהו שזה ככה. אז תוסיפו גם את הוויט הזה, זה חשוב, ופשוט תשחקו עם המספרים בהתאם לגודל
יחסית לעמוד. זה הכל. המשימה שלכם זה בעצם לעשות את מה שהראיתי, כלומר, להוריד תמונה מגוגל, אפשר גם כמה תמונות, להגדיר את הטאג IMG ולרשום בתוכו את שם התמונה בדיוק. תראו שזה עובד לכם עם תמונה אחת, מי שרוצה יכול להוסיף כמה תמונות, מי שעשה את כל זה עד עכשיו, גם את הכותרת, גם את הפסקה, גם את התמונה, זה אומר שהוא שולט בחומר, ויכול להתקדם כבר לשיעורים הבאים.